Yeshiva World. אנחנו מנסים לצאת. גז מדמיע. רגע, משטרה, סיב. תחייגו, אני מצלם. סליחה. אורנית, אורנית, אורנית. רברס, רברס עליהם. מה אני עושים? דרסי אותם, דרסי. דרסי אותם. פשרו כבר המשטרה, מישהו. רגע. בוא להם את הצורה. תעשי רברס. מה המספר? מה המספר? אני קלעית! יש שם ניידת! סי, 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 דרסי אותו מבחינתי, זה לא מעניין אותי. יש שם בנות? תקשיבי, אנחנו ברחוב... סגור את החלון, סגור את החלון! בפתח תקווה. אנחנו באשדוד! אנחנו באשדוד. הוא ישבור את החלון! יואו, יואו, אנחנו באשדוד! ניגרס! ניגרס! אשדוד, יש פה ניידות, תקראי להם, הם מנסים לשבור לנו את האוטו. תני גז, תני גז, המשטרה שם, נו. אין לי ניידות, הם יודעים, הם יודעים, היה פה תרנגולות, נו, הם יודעים איפה אנחנו. אין לי לאן לתת גז, אין לי זוזי. אני מנסה להסביר לך שיש פה מלא ניידות, הם יודעים איפה אנחנו. מה הבעיה להגיד להם לבוא? יואו, אלוהים. סי, סי למשטרה, שתי. סי, סי, סי למשטרה. חבר'ה, נפצעתי כולי.